התייעצות כל בוקר. דבר ראשון, אני מזכיר לכם שאתם כל הזמן נמצאים באתר בנייה. אתר בנייה, יש עגורנים, יש כל מיני דברים. אתם צריכים כל הזמן לפתוח עיניים פתוח, אוזניים פתוח, כן? תסתכל מה קורה מסביב. 1. 2. אתם בונים פיגום. אחלה פיגום. איפה מדרך רגל? 3 קרש רגל. זה דוקה, זה לא רגל. לא טוב ככה. אתה הולך ככה, יכול ליפול. זה 1. 2. איפה המעקה של היד? מעקה, צריך להיות 2, נכון? יש לך פה מקום ל2. גם ליד וגם באמצע. איפה? למה לא לשים? מה, עליבאבא? עליבאבא לא עליבאבא. צריך לעבוד, צריך לשים שיהיה הגנה. אתה רץ ביציקה, אתה מחזיק את הצינור, אתה רץ איתו, אתה לא יכול פתאום, אתה מאבד שיבוי.